לטפל בהעתקה של שתי הירקיות. אוקיי? שתי הירקיות בעצם מקבלות את אותו טיפול כרגע, כי בשתיהן יש מטפר שאני הולכת לסגור אותו. ואז אני אסביר איך אני עושה את זה. אני אתחיל מהירקית הקדמית. אני מעתיקה את החלק שעד המטפר. ככה, עד הקודקוד של המטפר. בסדר? אני סוגרת את המטפר ככה על ידי הסיכה. מרצה עם סיכה, לא משנה מה. ומציירת את כל השאר. אתה מסדר לי את הפרק של הכפל. אתם רואים מה התקבל? אבל יש לך פה פינה. אני משפרת. קודם כל את הפיק הזה פה אני לא אשכח. זה הפיק איפה שהכפל יפגוש את זה. ואז אני פה משפרת את הקו. ופה אני משפרת את הקו. והיא עושה לזה XXX, זה רושמת על זה כפול 1. ירקית, קדמי. והחוט הישר שלו מקביל. החוט הישר מקבילה לאיפה שה-XXX. איך הוא מתחבר? לכפל? כן. כי הכפל הוא כזה משולש, וזה ישר. שום דבר לא משולש. זה, הקו הזה, מתחבר על הקו הזה. אני תופרת את זה ביחד. כן. אוקיי, הבנתי נכון. אוקיי? זו הירקית של הקדמי. וכמה תוספות תפרים? 1, 1, 1. אוקיי. שבגב זה בעצם אותו דבר. אני מעתיקה, לא משנה מה החלק הראשון ומה החלק השני, כן? עד לפה, עד הגבול של המטפר, עד לפה, ועושה את הפיק הזה. שמה פה סיכה או מרצע, סוגרת, מעתיקה את כל השאר, מעתיקה את החוט הישר, שהוא כאילו מקבל פתאום איזו זווית מוזרה, ואז משפרת קווים, משפרת את הקו הזה, משפרת את הקו הזה. אז החוט הישר? זה כפול 2, 1, 1, 1, ופה 2, פה ירוחסן. ופה הקו הישר מקביל לקו שהאיקסים עליו. כן, החוט הישר הוא פה. אוקיי.